אליסה, למה זה היה לך חשוב לעשות בעצם את הסרט הזה? מתוך כבוד והערכה אליו, כי כל הנכדים שלנו הכירו סבא חולה, מסוגר, מופנם, זקן, ורציתי שיכירו את סבא לא חולה, מה שהוא היה, כל הדמות שלו מלאת חיים, ושהתגאו. היה חנון, ילד טוב ירושלים, אהב מאוד לקרוא. קרל מאי זה היה הספר התנ"ך שלו. הוא כל הזמן רק קרא, הוא היה אח טוב. הוא היה מבוגר ממני יותר מ3.5 שנים. ואני לכל מקום שהוא הלך, אני הלכתי אחריו. אנחנו נולדנו לבית טוב, חם. אבא שלנו היה אדם מאוד מאוד משכיל, חילוני לגמרי. אחרי מלחמת העולם הראשונה הוא נסע לאוסטריה, לווינה, הוא סיים אוניברסיטה של בנקאות וכלכלה, חזר לקוסוב והקים בנק. היה בנק של קוסוב ושל הסביבה. לא היינו מיליונרים, אבל היינו אנשים במצב כלכלי טוב מאוד. וזה היה עד גיל 4.5, עד שפרצה המלחמה. הם גדלו בעצם בעיר פולנית, אוקראינית היום, שנקראת קוסוב. והבית שלהם היה בית יפה של אנשים עמידים. המשפחה הייתה משפחה מאוד מאוד חמה. התיאורים הם תיאורים של חיבוקים, של המון דיבור, של חום. צביקה היה ילד קטן כשאבא שלי נסע לארץ. כך שמה שהוא זוכר מצביקה הקטן זה ילד קטן, אני חושבת שהוא היה בן 4 או בן 5 ששיחק בחוץ. ונסיבות הגעתו של צביקה עצמו לישראל מסופרות? לא מסופרות, לא מסופרות, מסופרות רק מפי שמועה שהייתה שם בריחה מבונקר. ומה קרה בדרך, או מה קרה בבונקר, אף אחד לא יכול לספר. הוא שיתף אותך תראה, הוא שיתף אותי, אבל הוא לא היה קורבן אף פעם. מה שהיה היה וזה נגמר. בשנים האחרונות רק הוא היה מוכן לראות סרטים ביום השואה. אבל הוא לא דיבר על הדברים האלה. הוא לא דיבר עליהם, והוא גם לא הרגיש כאילו קורבן של העולם של החיים. הוא הייתה בו המון אופטימיות, המון תקווה אל החיים, מאוד רצה לחיות את החיים, וחיפש גם דרכים איך. הגענו ארצה בשנת 44. יצאנו מרומניה באונייה בשם קזבק. האונייה הביאה אותנו מקונסטנצה לאיסטנבול. שנינו היינו על אותה אונייה, היינו בני 14, ועם האונייה הגענו עד לאיסטנבול. מאיסטנבול נסענו ברכבת בדרך סוריה, לבנון, והגענו לעתלית. מאז הפכנו להיות חברים. היינו כשנתיים בחברת נוער בחדרה, במשק הפועלות. משם עברנו ליגור, לבית ספר טיץ, בית ספר מקצועי. מה הייתם עושים ביחד בזמן החופשי שלכם? היינו משחקים כדורסל, לא כדורסל, כדורעף בעיקר, והיינו משחקים כדורגל, כמו כל הילדים באותה תקופה. איך הוא היה בספורט? הוא היה בסדר גמור.
אני הייתי שוער, הוא היה בהתקפה. ואיך הוא היה באופי שלו ממה שאתה יכול להיזכר כרגע? שובב, רציני, שקט, סוער? הוא לא היה רציני במיוחד. הוא היה די שובב. ב-48 התגייסנו ביחד. הוא היה נהג במטה חיל האוויר. היה לו רכב, אני הייתי בנצרת. אז הוא בא עם הרכב לשם, והיה לוקח אותי והיינו נוסעים לטייל. אחר כך, כשהוא השתחרר, הוא עבד, אם אינני טועה, הוא עבד גם עם טרקטור או משהו כזה, אני לא בטוח. ואחר כך הוא נרשם לדרום יהודה. וכשהוא נהיה חבר, אז הוא התחיל לנהוג בדרום יהודה. ובהתהלך בארץ, בתרמיל ובמקל, וודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. יחבקו אותך. אנחנו היינו בין הראשונים של משוחררי צה"ל שהגיעו לקואופרטיב דרום יהודה. קואופרטיב דרום יהודה וקואופרטיב אגד וכל קואופרטיבים של התחבורה היו בנויים כך שהם דאגו לעתיד על ידי חינוך הדור החדש שבא, ודאגו לקבל את הטובים שבעם. צביקה הופנה מיד להיות סדרן עבודה. באותה תקופה להיות סדרן עבודה זה לא פשוט. עלייה חדשה, אוטובוסים קטנטנים, אין דלתות אוויר ואין הגאי כוח ואין כיסאות הידראוליים ואין הליכויים אוטומטיים, אין קירור, אין שום דבר. עכשיו לפעמים לא היו אוטובוסים, והתור היה ענק ואנשים היו משתוללים. הוא צריך היה לענות להם, צריך היה להתווכח איתם, ובא נהג, הוא אומר אני רוצה לשתות, הוא אומר תיסע, אני רוצה לשתות, אני רוצה לאכול, אני באתי מהנסיעה, אני עייף, כואב לי הבטן, כואב לי זה, כל מיני דברים כאלה, והוא צריך היה להתמודד עם הנהגים שהיו כאלה שלא הבינו את העבודה, והיו כאלה שהבינו אותו, הבינו כמה קשה לו. זאת אומרת, הוא היה מנהל טוב. הוא היה מנהל טוב, הוא היה מנהל טוב מאוד, הוא היה סדרן טוב מתחילת דרכו, כבחור צעיר. הטיל מורה על האנשים, ידעו, איתו לא מתעסקים. צביקה היה בן אדם שדרש שיהיה סדר, שיהיה משמעת, ואני את הנושא הזה אהבתי אצלו מאוד. מפני שאני זוכר דווקא בקייטנות, שמדי פעם בפעם הנושא המרכזי שהוא עמד עליו, זה שאנחנו נקפיד להופיע בצורה נאה בקייטנות, עם התלבושת שלנו, ונהיה דוגמה לילדים הקטנים. ועל זה הוא הקפיד מאוד, והקטע הזה מאוד מאוד היה אהוב עליי, מפני שהוא לא ויתר לאף אחד. היינו שם 5-6 חברי אגד שניהלו את הקייטנה, וצביקה היה שותף לעבודה. א', הוא אהב ילדים, השגחה על ילדים, עבודה עם ילדים, עבודות יד, מתכת, נגרות, כליאה כזאת ואחרת, ושמירה על ילדים. לאחר מכן שהתחיל נושא התיירות בארץ, בשנת העשור למדינה, 1958, אנחנו עברנו קורס למדריכי טיולים, וקיבלנו את התג ותעודה של משרד התיירות הממשלתית, וראינו כחובה נעימה לשרת את משרד התיירות או את מדינת ישראל ולהציג את המדינה בפני תיירים, וזו הייתה המשימה המרכזית שלנו. הוא אהב את התפקיד הזה של לקחת אנשים, להראות להם את הארץ? הוא אהב, אני אספר לכם משהו שאתם אולי יודעים, הבת והאמא. אני נסעתי איתו כמה פעמים בטיולים, הוא היה מדריך. ולאן היו נוסעים? היו נוסעים לים המלח. הכבישים עוד היו לא כל כך טובים, האוטובוסים היו לא מהמעולים בעולם. וכשהיינו באים לשלט שמראה בירידות, שמורה שפה זה גובה פני המים, היה אומר לכל הנוסעים, רבותיי, אני מבקש מכם עכשיו, תחלצו את נעליכם,
אנחנו יורדים מתחת לפני המים, וכולם התחילו להתכופף, לא הבינו את הבדיחה, אבל זה היה רק שלט. ירדנו למטה, זה היה צביקה. זה בדיוק האוטובוסים שאנחנו עבדנו עליהם, נהגנו עליהם בכל מיני מקומות, וכדאי לשים לב לעובדה שלא היה לנו וינקר כזה שנוכל לסמן שאנחנו מסתובבים שמאלה, כי אם הייתה ידית כזאת שעולה ויורדת ורואים את זה יפה מאוד בכל המכוניות האלה. ואלה היו אוטובוסים שהיו בהם 27 או 30 מקומות ישיבה, ואנחנו כינינו אותם טפלה, ושהם היו קטנים מאוד, ואיתם נהגנו בכל הארץ. כל המראה הזה זה חתיכת היסטוריה של מדינת ישראל. זהו, הסתיים. בארץ, בתרמיל ובמקל, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. בארץ, בתרמיל ובמקל, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. באוגוסט 62 אני נסעתי, היה אז מה שנקרא בית הבראה. אחרי שנת העבודה, אני עבדתי אז בחברת ביטוח ציון, ואז היו נותנים ימי הבראה בבית הבראה, ונסעתי למקום שנקרא בית חווה בשבי ציון, ליד נהריה. ושם פגשתי אותו, והוא בא גם להבראה אחרי שהוא גמר את העבודה שלו בקייטנות. בית הבראה זה היה כמו בקיבוץ כזה, יש אירועים בערב, יש חדר אוכל, יש ריקודים, מכירים. יושבים ביחד ליד הבריכה, הולכים לים, מכירים, ככה הכרנו. והוא סיפר לך על הימים האלה של ההיכרות? זאת אומרת, הוא אמר, אני הכרתי מישהי, אני... אמר שהכיר מישהי, והוא תמיד, הוא קרן כשהוא דיבר על המישהי. אנחנו רק לא הכרנו טוב את המישהי. עד שיום בהיר אחד צביקה בא וסיפר לי שהוא הכיר בשבי ציון נערה נורא נחמדה, קוראים לה עליזה. מה, הוא פתאום ניגש אלייך והתחיל איתך פשוט? כן. התחיל עם ההומופ שלו לדבר וככה, ובערב הוא הזמין אותי לצאת איתו, היה לו רכב, אני לא זוכרת, לא היה עוד רכב, בא עם רכב של חבר שלו, הוא היה עם חבר, והוא הכיר שם עוד אנשים, והוא הזמין שאני אצא איתם, והוא הזמין אותי לרקוד, וככה לאט לאט, נגמרו ימי ההבראה האלה, הוא לקח את הטלפון להתקשר. האמת היא שאני יצאת משם עם כמה מחזרים, אבל הוא נשאר, והתחלנו להיפגש בעיר. עכשיו אני מוכרח לומר על עליזה. היא הייתה ילדה יפה, רזה וחמודה. ואנחנו כל כך שמחנו שהוא מצא את בחירת ליבו. הוא היה מאוד בוגר, מאוד ג'נטלמן. זה מאוד מצא חן בעיניי. מה, גינונים מיוחדים? דברים שלא היו מצויים אצל הישראלי הרגיל? כן, הוא לא היה כמו הצברים, זה לא... הוא לא היה כמו הצברים. הוא היה אחר. אני תמיד נמשכתי יותר לאנשים יותר בוגרים. הוא באמת היה... הוא היה בוגר. בת כמה את היית באותם שנים? אז הייתי בת 22, הוא היה בן 32. ועודדתי אותו מפני שצביקה היו לו המון חברות, אבל עליזה הייתה החברה בידידה. היה מחכה לי תמיד בתחנת האוטובוס שאני הייתי יורדת, והיינו יוצאים ביחד לסרטים, מסעדות, הצגות, חברים. הוא היה רווק, בן נשואים, וידענו שהוא אוהב ילדים, וידענו שחסרה לו משפחה, הוא חי עם אמא ואמא ועם